אפקט המראה. האם מה שאני רואה באחר קיים בי? אפקט המראה הוא מושג ותופעה פסיכולוגית שבה אנחנו משליכים על האחרים את המחשבות, הרגשות והפחדים שלנו. כאשר אנחנו רואים תכונה מסוימת אצל מישהו אחר, ייתכן שאנחנו למעשה רואים השתקפות של משהו שקיים בנו. לדוגמה, אם אנחנו מפחדים מביקורת, ייתכן שנראה אחרים ביקורתיים כלפינו, גם אם זה לא באמת המצב, או אם אנחנו לא בטוחים בעצמנו, ייתכן שנראה שאחרים לא בטוחים בנו. זה אומר, אם למשל, כל פעם אני חווה מול בן אדם מסוים זלזול, אז אני כרגע עוזבת את האדם האחר, אני מבינה שמה שאני רואה באחר קיים בי, ואז אני שואלת את עצמי, באיזה מקומות את מזלזלת בעצמך שזה משתקף לך בחוץ? כנ"ל לגבי ביקורת, לגבי פגיעות, לגבי תסכול, לגבי אכזבה, האם אני מתאכזבת שוב ושוב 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 מאנשים? אם זה המצב, אז כדאי שאנחנו נבין שאנחנו מקרינים החוצה את העולם הפנימי שלנו. אין לנו עולם בחוץ. יש עולם חיצוני שמוקרן פנימה. ברגע שאני יודעת לעשות את העבודה הזאת עצמי, אז זה יכול להיות, הכלי הזה, שאפקט המראה יכול להיות כלי רב עוצמה להבנה עצמית. על ידי זה שאני חוזרת אליי, ואני מתמודדת במה שאני רואה באחרים. ודרך זה אני יכולה ללמוד על עצמי, ועל הדברים שאני צריכה לרפא או לשנות את עצמי. once אני אבנה את העולם הפנימי שלי כמו שאני רוצה, זה מה שיוקרן החוצה. אז בואו, הנה כמה טיפים להתבוננות באפקט המראה. שימו לב מה אתם מרגישים כלפי אנשים אחרים. הייתם מרגישים אהבה, שנאה, כעס, פחד או משהו אחר. תשאלו את עצמכם, למה אני מרגישה מה שאני מרגישה? האם יש משהו בי שגורם לי להרגיש ככה? תהיו פתוחים לאפשרות שהרגשות שלכם משקפים משהו שקיים בכם. ייתכן שאתם משליכים את זה על האחר, את המחשבות, הרגשות והפחדים שלכם. תשתמשו באפקט המראה ככלי צמיחה, על ידי התמודדות עם הדברים שאתם רואים באחרים. ככה אתם יכולים לרפא את עצמכם ולהפוך לגרסה הטובה ביותר שלכם. זכרו, האחר הוא אני. מה שאני לא אוהבת בי, שאני רואה באחר, קחו אחריות על החלק הזה שלכם בסיפור הזה, ומה שלא מוצא חן בעיניכם, תעשו את השינוי מבפנים.